אנחנו פה באיירס רוק, זה הסלע האדום. עכשיו 12:30 בצהריים. מאוד מאוד חם פה, ויש פה הרבה זבובים. זהו, זה הסלע. לא מזמן סיימנו להקיף אותו, זה 7.4 קילומטר. עשינו את זה בערך ב4.5 שעות. מקום מאוד יפה. ולאמא שלי שחושבת שהסלע האדום זה רק בפטרה, אז הנה, זה גם באוסטרליה. כאן האבורג'ינים מאמינים שהאלים שלהם מתקופת החלום השאירו את הסימן הזה שזה הסלע האדום, להראות את הכוח של אמא האדמה. הם היו עושים פה טקסים ואפשר לשמוע את המוזיקה שמייצגת את אחד הטקסים שהיו עושים פה. Merhaba.